שמי יואב יאיר ואני יושב ראש הכנס, והוטלה עליי החובה המענגת להזמין ולהעניק את פרס מפעל חיים של האגודה הישראלית לאקולוגיה ולמדעי הסביבה, שהשנה ניתן לפרופסור יוסי לשם מאוניברסיטת תל אביב. יוסי ואני מכירים הרבה מאוד זמן, קיבלנו את הדוקטורט באותו טקס אני חושב ביוני 95. אני רוצה להקריא, לפני שאני מזמין אותו לקבל את הפרס ולהרצות, את מכתב ועדת הבחירה ואת נימוקיה לבחירתו של יוסי כזוכה לשנת 2017. לאחר שהוועדה שקלה מועמדים בעלי מעמד אקדמי מוביל שהשפיעו והגיעו להישגים לאורך זמן בנושא אקולוגיה, שמירת הטבע ומדעי הסביבה, במחקר, בחינוך ובחיזוק הקשר בין המדע לבין הציבור הרחב בארץ ובעולם, אנו ממליצים על הענקת הפרס למפעל חיים של האגודה הישראלית לאקולוגיה ולמדעי הסביבה לשנת 2017 לפרופסור יוסי לשם. להלן עיקר הנימוקים לבחירה. ראשון, הישגיו המדעיים, ביניהם מחקריו על מיני ציפורים בסכנת הכחדה, מחקרו פורץ הדרך על נדידת הציפורים באזורנו ויישומו המוצלח בהפחתת תאונות אוויריות, כמו כן פיתוח מתודולוגיה לשימוש בציפורים טורפות בחקלאות להדברה ביולוגית תוך צמצום השימוש בחומרי הדברה. נימוק שני, תרומתו למהפך החינוכי וההסברתי בנושא הצפרות בארץ תוך רתימת גופים ציבוריים, ממשלתיים ואקדמיים וקידום נושא הצפרות במגזר הערבי. נימוק שלישי, פעילותו הציבורית הענפה לרבות הקמת רשת מוקדי הצפרות בישראל, הקמת המיזם הלאומי BIRDS ויוזמת קרן הדוכיפת ושילוב צהל בפעילויות להגנת הסביבה וקידום שיתוף פעולה אזורי חוצה גבולות. על פעילותו רבת השנים והישגיו הבינלאומיים במחקר בשמירת הטבע ובחינוך, אנו מוצאים את פרופסור יוסי לשם כראוי לפרס מפעל חיים בתחום האקולוגיה ומדעי הסביבה לשנת 2017. בברכה חברי הוועדה, דן יקיר, אורי מינגלגרין, מרסלו שטרנברג. יוסי, בוא. שלום לכולם. אני בחרתי לפתוח בשיקופית הזאת כדי להראות שהפעילות הזאת היא הרבה פעמים הרבה מעבר למחקר מדעי, ואני חושב שזה שרואים חקלאי ירדני בקיבוץ שדה אליהו בישראל, אתם כמו שאתם יודעים יונת השלום מזמן הגוזה, אנחנו לצערנו לא ממש בעניין, אני גם אגיד את זה, כמו שאתם יודעים פרופסור אסא כשר ושר החינוך שלנו אמר שלא מדברים על פוליטיקה. אין מצב שמדברים על שמירת טבע וסביבה במדינה בלי פוליטיקה. אז הם אמרו את מה שהם אמרו, אנחנו נעשה את שלנו ונמשיך לעסוק בזה. אמנם לי קל להגיד את זה, אני כבר אמריטוס, אני בן 70, אבל אני מקווה שיהיו סטודנטים ואנחנו נשפיע עליהם כדי לנסות. אבל אני חושב שתמונה כזאת שבה רואים, אז תכף, מי שיכול רק להוריד טיפה את האורות, אז יראו טוב יותר, כי אני רואה שזה זז פה. מה? כן? אוקיי. לראות חקלאי ירדני מחזיק תנשמת, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אנחנו היום עם 300 חקלאים ירדנים ו-200 חקלאים פלסטינאים שעוסקים בסיפור של התנשמות. לדעתי, התנשמת מזמן כבר החליפה את יונת השלום, והיא עושה את העבודה הרבה יותר טוב. אז לראות אותו ככה בשדה אליהו, ואני לא יודע שוב אם אתם יודעים, אצל המוסלמים התנשמת מהווה בית אומל, מהווה סמל לבעיות. ואמר לי לפני 3 שנים, נפגשתי עם יובל דיסקין שהיה פעם ראש השבק ויודע טוב ערבית, הוא אמר, יש פתגם בדיו שאומר לך בעקבות התנשמת ותגיע לאבדון. אז אני חושב שבעקבות הפעילות שלנו הצלחנו פה לשבור מוסכמות ולא מגיעים לאבדון אלא מגיעים לפעילויות מיוחדות. אז קודם כל אני רוצה להודות באמת לפרופסור מיכל גרין על
הפרס, לוועדת השיפוט שהוזכרה פה, כמובן לפרופסור יואב יאיר ולמרסלו סטרנברג שהיה בראש ועדת השיפוט, ולפרופסור דן יקיר ופרופסור אורי מילגלגרים, שזה באמת כבוד גדול ומאוד מרגש. אבל אני החלטתי להקדיש את ההרצאה הזאת לפרופסור עמוד זהבי, שכמו שאתם יודעים הוא קיבל את הפרס הזה לפני שנה, והייתה לי הזכות הגדולה להגיש אותו לפרס. אני אף פעם לא חלמתי שאני אעמוד פה. לצערי הרב עמוד הלך לעולמו השנה והוא לא זכה לשמוע, הוא היה מורה שלי במאסטר, אני הרצתי אותו. אני אגב למדתי תואר ראשון באוניברסיטה העברית, ואחר כך אני רציתי לעשות עבודת שדה, ואמרו לי כמה אנשים, אם אתה רוצה לעשות עבודת שדה, אני גר בהר גילה ליד ירושלים, לך לאוניברסיטת תל אביב, היא הרבה יותר טובה. אז בירושלים אל תיקחו את זה אישית, אבל זה היה נכון, כי אוניברסיטת כי אמרו לי, יש פה שני אנשים שכדאי לך להתחבר אליהם, פרופסור היינריך מנדלסון, פרופסור עמוד זהבי. מכיוון שאני התחלתי לעבוד בחברה להגנת הטבע, הלכתי לפרופסור עמוד זהבי, ואני חושב שהסיפור הגדול של עמוץ, כמו שאתם יודעים, אנחנו עשינו שגיאה פטלית, לא אנחנו, ממשלת ישראל של המערך, תכף גם נגיע אליהם עוד פעם, והחליטו לייבש את החולה, וייבשו את החולה, 60 אלף דונם של בית גידולך וביצות, ולצערנו הרב זה לא עזר. יתרה מזאת, זה היה בשנות ה-50 אחד המעשים הציוניים המובילים, כולם התגאו בזה, שמייבשים ביצה בשביל חקלאים. והיה בן אדם אחד שהתחיל, שיצא מוטרף, והוא פה בעיגול, קוראים לו פרופסור עמוד זהבי, הוא היה אז בן 23, הוא התחיל לרוץ בין כולם ולראות איך אפשר לעצור את האסון הזה. והוא פעם אמר לי, כשישמנו ביחד, אחר כך מאוד התחברנו, הוא אמר לי, יוסי, תדע לך, אני התחלתי לרוץ בין כל מיני פרופסורים, והבנתי שמהפרופסורים לא יוצא כלום. צריך להקים, אני אומר לכם, כך, והוא אמר, צריך להקים גוף ציבורי גדול, והוא החליט בעקבות זאת, יחד עם עזריה אלון, להקים את החברה להגנת הטבע. וכמו יושבים פה אנשי רשות הטבע והגנים, וכמו שאתם יודעים, זו השמורה הראשונה שהוקמה, החברה להגנת הטבע קמה בעקבות העניין הזה. עכשיו, כשמסתכלים על זה, לא רק במבט הצר של ישראל הקטנה, אלא בזום קצת יותר גדול, הנקודות הכחולות, כמו שאתם רואים, הם בתי גידול אחים שייבשו במזרח התיכון, וזה כמובן אחת הבעיות. והסיפור כמובן הלא פחות חשוב, עמוץ הקים את החברת הטבע בדרך שפשוט לא הייתה, ושוב הזמן קצר, ואני ראיתי שהם פה מקפידים על הזמן, אז אני אקצר, אבל עמוץ היה טיפוס שאני הלכתי בעקבותיו, כי אני ראיתי, הייתי אצלו במפגש עם שרים, זורקים אותו מהדלת, הוא בא מהחלון, זורקים אותו מהחלון, הוא בא מהתקרה. מאוד משימתי, הוא כמעט לא קיבל תואר דוקטור, כי 10 שנים באוניברסיטת תל אביב הוא עסק בהקמת החברה להגנת הטבע. אז מהאנשים האלה אפשר ללמוד הרבה. אחר כך הוא התחיל את המחקר המפורסם של הזנבנים בערבה, ומעבר להם חוקר ש-40 שנה עבד על אוכלוסייה של ציפור חברתית, הוא עלה על הנושא של עיקרון ההכבדה, שאתם כולכם מכירים ולא צריך להרחיב. והכי מעניין, הוא פרסם ספר שנקרא טווסים אלטרואיזם ועיקרון ההכבדה, שתורגם לשש שפות, ולהפתעתי לפני שנתיים התברר שעמוד זהבי עם הציטוטים המדעיים, היו לו הכי הרבה ציטוטים מדעיים, אפילו שהוא כמעט לא פרסם הרבה מאוד סיפורים. אז זה נושא אחד שרציתי פה להדגיש לזכרו של עמוץ. נושא שני שרציתי לומר, אנשים מקבלים פרסים, ובאמת אני מאוד מעריך את הפרס עם מפעל חיים. אני רוצה להדגיש שאני כבר בן 70, הפרס הזה הוא לא לי אישית, הפרס הזה הוא לציבור מאוד גדול של אנשים שמחויבים לנושא הזה של הצפרות שאני עוסק בו, ואני מרגיש שזה לא פרס של בן אדם אחד, זה של קבוצה גדולה פעילה מאוד. קודם כל אנשי החברה להגנת הטבע, במיוחד מרכז הצפרות הישראלי, דן אלון, שהוא המוביל היום של העניין הזה, עם כל קבוצה מאוד גדולה של אנשים. אחר כך אנשי המחלקה לזואולוגיה באוניברסיטת תל אביב, שזה הבית השני שלי והחברים שלי. ואני רוצה עוד דבר להדגיש, אני הרבה פעמים עומד בחזית של מאבקים, מגיע לתקשורת, נפגש עם שרים, למדתי משהו מאמוץ, אבל הרבה פעמים לא לומדים להעריך את האנשים שעומדים מאחורי הכותרות ועושים עבודה הרבה יותר חשובה. ואני רוצה היום במיוחד להגיד תודה לעדי בשן ולסורל ריטר, שהן יושבות. אני, אתם יודעים, אני עובד עם נדידת ציפורים, אז אני מרץ בכל העולם, זה חלק מהתפקיד, ואני תמיד אומר לסטודנטים שלי שהאקדמיה זה חברת נסיעות הכי מסודרת בישראל, והן יושבות ועושות את העבודה, ואני חושב שמגיע להם הרבה הערכה. ועוד הערכה מיוחדת לאשתי רבקה, שחיה עם איזה ציפור מוזרה בבית 47 שנים, ובאמת משקיעה את כל האנרגיה. היום היא עובדת בגן ילדים בהר גילה, אז אמרתי לה, תעזבי, אל תבואי, תראי את זה אחר כך בווידאו בטח. אבל
היא עומדת, לפעמים הייתי בא אליה 24 שעות, אומר, תגיד, אם לערב שבת אפשר להביא שישה אורחים מחוץ לארץ, והיא הסכימה. אז מגיע לה הרבה הערכה, כולל הילדים שלי, שנמצאים פה. ואחרון חביב, אני רוצה להגיד מילה, אתם יודעים שאנחנו בדרך כלל, ואני ניגש להרצאה, אנחנו מחפשים דמויות ללכת לאורם, הזכרתי את מנדלסון ותמות זהבי. יושב איתנו פה אלוף דורון אלמוג ואשתו דידי, הוא קיבל לפני שנה פרס ישראל על מפעל חיים. ואני אומר לכם, אני כל פעם מסתכל על אנשים, זאת הדמות שאני רוצה ללכת בנעליה, ושמחתי הוא, יש לו עוד הרבה פעילות. אלוף בצבא, היה אלוף פיקוד דרום, עזב הכל, הקים את עלי נגב, נחלת ערן, כדי לעשות משהו חברתי שהוא יוצא דופן, תוך שנתיים גייס משאבים בלתי רגילים, והוא רק בתחילת הדרך. והוא הסכים אחרי שבלבלתי לו את המוח, ולהיות היושב ראש של קרן הדוכיפת, הקמנו פה קרן דוכיפת, ולמרות שהוא כל כך עסוק, אבל אתם יודעים וזה שוב נושא לקחת הביתה, אתם רוצים מישהו טוב, תיקחו את האנשים העסוקים, כי לאנשים העסוקים תמיד יש זמן לעשות עוד משהו. ובאמת דורון, אין מילים בפי, הבן אדם עזר לנו לקדם את הנושא הזה, ועושה עבודה בלתי רגילה, ועכשיו הוא ישבתי לידו, הראה לי תמונות, אנחנו לפני חודש וחצי לקחנו את רב אלוף גדי אייזנקוט בבגדים אזרחיים ביום שישי, לראות את קרב ניצנים ואת הדיונות שצריך לשמור עליהם, ואחר כך נסענו לעלי נגב. ואני מכיר את דורון, לפני חודש היינו שם בבגדים אזרחיים, אתמול כל המטה הכללי במדים היו בעלי נגב. אז הבן אדם יודע להזיז את הנושאים, אבל האדם מימין, ובזה אני אסיים, חבר'ה, בכל אופן אני רוצה להוריד את האור, כי זה קודם, אני עבד פה. צורלה, את יודעת איך להתמודד עם זה? מה? לא, לא, אל תגיד לי בסדר, יראו יותר טוב את התמונות. מה? אין פה שתיים ושלוש אחרי. השורה התחת, תשמע לי, אני עקשן, מה לעשות? אוקיי, עוד אחד. זהו, מצוין. הבן אדם מימין, קוראים לו משה ינאי, איש הייטק, שעשה הרבה מאוד כסף מהייטק, שוב, אין זמן לדבר על זה, אבל הוא ראה שבעזרת הצפרות, וזה היה, אני חושב, הסיפור העיקרי שאני רוצה לראות לכם, הצפרות היא פלטפורמה לקדם כל מיני נושאים, גם בחינוך, גם שיתוף פעולה אזורי, גם במחקר, והוא נתן לנו 30 מיליון שקל לקרן הדוכיפת, כדי ללכת על שני ערוצים שעליהם אני אספר לכם מיד. אז באמת, תודה לכולם. השאלה היא מה יחזון? אני תמיד אוהב לראות, חלק מהאנשים ראו את זה, את התמונה הזאת, ב-91 צילמו את הנשיא בוש לפני הפלישה לעיראק, עומד כמו צפר עם משקפת, אבל כמו פוליטיקאי טוב, בלי חזון, שכח להוריד את הכיסוי של המשקפת. ואני לא ידעתי, נסעתי אחרי זה לארצות הברית, אולי זה לא מנומס להראות נשיא אמריקאי עומד עם משקפת שהוא שכח להוריד את הכיסוי. היה לי מזל גדול, וזה קרה גם לאמיר פרץ יותר מאוחר. הוא עכשיו היה בחדשות. אני מקווה באמת שבכל אופן אחרי הבחירות אתמול, לא, תשמע, בכל מקרה, כמו שאתם יודעים, מצב המגוון הביולוגי או ביודיברסיטי הוא מאוד בעייתי, אנחנו רוצים לשמור עליו, יש פה את אנשי הרשות ואנשי החברה ואנשי האקדמיה. הזוג האחרון של הפרסים נכחד ב-82, אתם מכירים את הסיפור של שמעון פרסקי שב-44 היה כיסוי שהוא הלך בנגב לתור את הארץ, למצוא דרכים, אבל הבריטים לא נתנו ללכת, והלך איתו פרופסור מנדלסון, הכיסוי למסע הזה היה סיור זואולוגי, ופתאום אף פרס שמוטת כנפיו 3 מטר מעל הראש, והפרופסור התחיל להתרגש, פרס, פרס, שמעון פרסקי חיפש שם עברי, במקום אמר אני מברת את שמי מפרסקי לפרס, אז הוא לא ידע שזה עוף אוכל בגרים, אבל כמובן ששמעון פרס מאוד עזר לנו בפעילות הבינלאומית שלנו, ואני חושב, וזה עוד מסר, אני כבר 45 שנה בעסקים האלה, אם רוצים להגיע לקהלים גדולים, וזה או למקבלי החלטות, או לשרים, לדעתי צריך ללכת תמיד בשני ערוצים, כשאנחנו נמצאים בו בכנס של החברה לאקולוגיה. אחד זה כמובן למוח, בעזרת, כמו ששמענו בהרצאה הקודמת, בעזרת מדע, בעזרת נתונים, אבל השני צריך להגיע ללב, בעזרת החוויות, בעזרת היציאה לשטח, לראות את הדברים בשטח. ואת השילוב הזה אנחנו עושים, בין היתר, לפני 7 שנים, או 8 שנים בעצם, לקחתי סיור של כמה אנשי כלכלה, אחד מהם היה היושב ראש של ארנסט אנד יאנג, לשמורת החולה, לראות את ה-40,000 עגורים. בסוף הסיור בבוקר, אחרי שהיינו בטיבוע, היושב ראש של ארנסט אנד יאנג, שקוראים לו רונן בראל, הוא שאלתי, תגיד, אחרי שנהיה בעגורים, אני יכול לרוץ לשער של אגמון החולה? 10 קילומטר. אמרתי לו, אין בעיה. הוא אומר, לא אני, אנחנו 10 חבר'ה. הם רצו, הלכנו לאכול ארוחת בוקר, והם מאוד התרשמו כמובן מהגורים ומהטיבוע. הוא אמר לי, יוסי,
כמו שאתה מוטרף על ציפורים, אני מוטרף על ריצה. אם יש לך רעיון טוב, אני איתך. ובדברים האלה אני מגיב מהר, אמרת לו, תביא 150 אלף שקל, עושים כל שנה עם הכסף שלכם מרוץ האגור. שנה שביעית אנחנו עושים מרוץ האגור. אתם רואים, שמעון פרס, לפני שהוא הלך לעולמו, עוד הזניק את זה. נמצאת פה אביבה בריינרי, המפמרי במשרד החינוך למדע וטכנולוגיה. רצים ילדים, רצים 3,000 רצים. אנחנו מביאים משלחת מירדן שתרוץ איתנו, וזה סיפור גדול. אז אתם, מי שרוצה 24 בנובמבר, יש 21 קילומטר, 10 קילומטר, ואני רץ עם הילדים קילומטר, לא בגלל ההיבט החינוכי, אני לא מסוגל יותר. אבל יש פה כאלה שיכולים. אז הסיפור של ישראל באמת, וזה אני חושב המסר שלי לכל מקבלי ההחלטות, ישראל מעבר לארכיאולוגיה והיסטוריה, הנושא של הנדידה והצפרות הוא מאוד יוצא דופן. אנחנו מעצמה בעניין הזה, 500 מיליון ציפורים פעמיים בשנה, ואני לא אעריך, אתם מכירים את הנושא, למשל עת החורש, כל האוכלוסייה העולמית, 120 אלף עתים עוברים תוך שבועיים פעמיים בשנה מעל ישראל. יש לזה הרבה מאוד היבטים כלכליים, הסכנאים, כל האוכלוסייה הפלאארקטית מאירופה ומערב אסיה מתנקזים מעל ישראל. בעבר הסכנאים האלה היו נוחתים בחולה כולם, ועושים יום תדלוק, מרווה שמואלי עשתה על זה מאסטר והראתה שסכנאי פעם בחמישה ימים צריך לאכול 1,200 גרם דגים והוא ממשיך הלאה. ופתאום ייבשו את החולה, ייבשו את בסטוס הרברה, אין להם איפה לרדת, איפה הם הולכים בבריכות הדגים. עכשיו אם 2,000 סכנאים כמו שצילם פה יוסי או 3,000 יורדים לדינר קטן בבריכות הדגים, הלכו 2 טון דגים, וזאת כמה מחומר היה. לפני 25 שנה, רון, אני לא יודע אם נמצא פה רון פרומקין, הוא בא מאנגליה מדוקטורט, חיפש נושא לפוסט דוקטורט, הלכתי לשר החקלאות שהיה אז יעקב צור, אמרתי לו בוא נעשה פה מבצע, נאכיל את הסכנאים מהדגים ההיברידים שזורקים אותם 100 טון בשנה, ואז הם יאכלו איתם 1,200 גרם וימשיכו הלאה. אבל הדייגים, היה לנו מלחמת עולם איתם, הם לא הסכימו, ואז מה שעשינו, אנחנו פשוט ניסינו, צור הסכים לתת לי 8,000 שקל לפרויקט. אמרתי, 8,000 שקל תן לי איזו ישיבה בירושלים, לא לפרויקט כזה. אבל בינתיים רשות הטבע והגנים נכנסה, והיום, הופה, היום מאכילים אותם בהתגידים, לומדים לכל פה את הכל, סעיד של רשות הטבע והגנים, אוכל, קדימה אוכל. אתם רואים? רשות הטבע והגנים מביאה מסעיות עם הדגים ההיברידים, הסכנאים בעמק עוברים, מחכים כבר למנת מזון הזאת וממשיכים הלאה. אז אם עובדים בדו קיום, הדברים האלה עובדים, והם מאוד רעבים אחרי כמה ימים שהם לא אכלו. מעבר למדבר, מעבר להרים, והוא ראה אותה על הענב. ואתם רואים, לאט לאט מגיעים יותר ויותר, והבנתם את הפרינציפ. עכשיו, הסיפור פה הוא שאת המרחב האווירי חולקים גם חיל האוויר. ושוב, אני חושב שהסיפור די מוכר, אני אעשה אותו אבל מהר. התברר לנו להפתעתנו שחיל האוויר איבד 11 מטוסים, 75 תאונות מעל מיליון דולר כל אחת, 3 טייסים נהרגו, וחיל האוויר לקח את זה for granted לפני 3 עשורים. מי שטס חוטף ציפורים. ואז הייתה לי הזכות, והנה רק לדוגמה, F-15 שטס מעל נחל צין, חטף חסידה במנוע, התרסק, ולצערנו הטייס רונן לב והנווט ירון ביבנטה נהרגו. 3 טייסים נהרגו מציפורים. ולפעמים יש דברים מוזרים, למשל האמא של רונן לב נתנה לי ציור של השואה בן 5 ביום עצמאות, הוא צייר את דגל ישראל כשמטוס טס וציפור שחורה נוגעת בכנף שמאל, מה שקרה לו אחרי 19 שנים. אז הייתה כמובן בעיה, ומה עושים? אני מיד אראה לכם. חיל האוויר לפני 4 שנים, טייס של F-15 עם רימיטל נוף, נכנס ללהקת סכנאים, הוא פתאום ראה את הלהקה, הוא פנה שמאלה, אבל הייתה עוד להקה, והמעניין הוא, הטייס, תכף תראו את הקטע, הטייס היה פעם צפרית ברשוי הצעיר, הוא צעק חסידות, רק אחר הוא ראה סכנאים. אני אראה לכם קטע של דקה ורבע, שאתם יודעים שבמטוסי הקרב יש מצלמות VTR שמתעדות את הכל, ואתם תראו כמה שזה דרמטי וכמה שהסיפור הזה מסוכן. זה המצלמה בחזה, ותכף תראו שהסכנאים נכנסים לו לתוך הפרצוף. שים לב, יש לך אש במנוע. מנוע כמו התחווה.
בעצם הדבר הראשון שעבר לנו בראש, שובר לי בראש, זה שאנחנו הולכים לנטוש את המטוס, כי מנוע שמאל כבר קבוי ויש אש, ומנוע ימין גם כן גמגם בהתחלה. פעם שמנוע ימין התאושש ויש דחף והמטוס היה בשליטה, אז ההחלטה המתבקשת הייתה לנסות להנחית אותו. נראה שנפל משהו גם מהמטוס. אנחנו כל הזמן מבקרים את הנתונים, ואם לא היה מצב או לא הייתה לנו שליטה על המטוס, אז היינו נוטשים אותו. אבל עם קצת מזל, הצלחנו למשוך אותו עד המסלול ולהנחית אותו. אותי זה החזיר אי אלו שנים אחורנית לאירוע שלי שאני הייתי מעורב בו. זה היה אוף בודד, בדיעבד התברר שזה היה הקו. בדומה לאירוע שלך זה היה בגובה נמוך, נמוך מאוד, 100 רגל, ובמהירות מאוד גבוהה, 550 קשר. אוף עם כנפיים פרוסות במותה של כמטר. אני מרגיש את החבטה בתוך כונס האוויר, אל המנוע, ומספר 2, שטס על ידי, מדווח לי בקשר, אחד, יש לך להבה בגודל של 2 מטוסים מאחוריך. בקיצור, הטייס הזה הפיל 12 מטוסי מיג 21, רקורד עולמי. הדבר היחיד שהפיל אותו היה הקו שחדר לו למנוע, כך שאתם מבינים שזה בעיה, אז מה עשינו בעצם? עם צוות, כמו שאמרתי, גדול מאוד, של כ-70 מתנדבים, פרסנו אותם לרוחב המדינה, הם, כל קילומטר היו זוג צפרים, התחלנו להשתמש פעם ראשונה במזרח התיכון במקאמים, וכשהגשנו את יורם יום טוב היה המנחה של הדוקטורט הזה, וכשהגשנו את ההצעה אמרו אי אפשר לעשות כזה דבר גדול לתלמיד דוקטורט, אבל זה עבד. והבאנו עולה מרוסיה בלטרון, והיום חיל האוויר שם מקם בהר מירון, מקם במצפה רמון והמקם הרוסי, ואתם רואים עכשיו איך להקה של סכנאים נכנסת מלבנון ונוחתת בחולה, הכל היום בזמן אמיתי, בעזרת רשת של מקמים שמאפשרת לעקוב אחריהם. התחלנו לטוס עם דאון ממונה שאפשר לנו למדוד את הגובה של הטרמיקות, כי פה הכל תלת מימדי. פעם ראשונה בעולם השתמשו באס מזלטים, היום כתבאמים, כדי לעקוב אחרי הנדידה ולמפות את הנדידה, ובעקבות זאת עשינו נוהל אמ"ס, אזור מוכה ציפורים בחיל האוויר, וחיל האוויר מ-1984 שינה בצורה דרסטית את נוהלי הטיסה, ומיד ירדו התאונות ב-76%, וזה חסך להם 1.3 מיליארד דולר, כמובן בלי להתייחס לחיי הטייסים. וככה הסיפור הזה הולך ומתגלגל, כבר יוצא משליטה. פה בהרצליה כל שנה יש כנס של מכון פישר עם אילן רמון, וכמו שאתם יודעים, פרופסור יאיר היה שותף למחקרים של אילן רמון, ופתאום אומרים לי, השנה יש פה אסטרונאוט שהלך 12 שעות בחלל, ריקי ארנולד, הוא רוצה להיפגש איתך. אמרת לו, יופי, כי אני מחפש קשרים לנאסא. מה הסיפור? מתברר שההובי שלו זה צפרות. אז אני לקחתי אותו למפגש, ואז רציתי לקחת אותו לחולה, אבל משרד המדע תקע אותי, עשו לו כזאת תוכנית, לא היה לו זמן, הוא אומר לי, יש לי רק זמן בשבת. אמרתי לו, תראה, בשבת אני לא יכול לנהוג איתך לחולה. הוא אומר, אל תדאג, אני אנהג במקומך, יהיה בסדר. אבל מה הוא יודע? אז בשנה הבאה הוא יבוא איתנו להרצאה, וזה עבד. בעקבות הפעילות עם חיל האוויר, עברנו עם ממשלת גרמניה, עם המשרד להגנת הסביבה, למחקר פורץ דרך גם בנושא שהיום התקדם בצורה משמעותית, לשים משדרי לוויין על חסידות. הייתה השרה לאיכות הסביבה אז, אנגלה מרקל, היא הייתה גם מורה לפיזיקה, והם נתנו 1.3 מיליון יורו לשים 120 משדרים על חסידות נודדות. עכשיו, לשמחתי הרבה, ברגע שקיבלנו סכום שהיה מאוד מכובד בשבילנו, היה שר החינוך, פרופסור אמנון רובינשטיין, שהוא פה בבינתחומי, ואני מיד רצתי אליו, והיה שר איכות הסביבה יוסי שריד, אמרתי לו, תשמע, יש פה הזדמנות פז לעשות מזה מינוף מאוד משמעותי, כי אז חיים הררי במכון ויצמן ניסה לקדם את הנושא של שכל מחשב לכל סטודנט, לכל תלמיד, זה נקרא מחר 98. אמרתי לו, אנחנו מביאים כסף למחקר, זה לא סתם ברזלים של לפטופ לתלמיד, הם יוכלו לעבור, לעקוב אונליין אחרי החסידות הנודדות. אז אמנון רובינשטיין שם את התקציב, והיא בעיקר התפעלה מהעניין שחיברנו נושא חינוכי שהתחיל עם החסידות, ואחר כך חיברנו גם בתי ספר פלסטינאים וירדנים. מה שאני רוצה לראות לכם עכשיו, שהייתה לנו חסידה אחת, והקמנו אתר אינטרנט גדול שהוא פעיל עד היום, שאתם רואים אותו כאן, ונתנו לחסידות שמות יהודים, נוצרים ומוסלמים, לעשות מזה פרויקט גדול. אז
הסרטון הקודם לא עבד טוב, אני מקווה שהיתר יעבוד, כי בבוקר שבדקתי זה עבד. ואני רואה שהוא לא עובד לצערי. לא יודע מה קרה לו פה. אוקיי, נראה ש... ניתן לו צ'אנס אחד עוד, אם לא אני אלך על הנה. ובאתר אינטרנט אתם רואים, זה חסידה שקוראים לה פרינצסה, שיוצאת מגרמניה, עוברת דרך המזרח התיכון, וואלה, אני רואה שזה נתקע, אוקיי, זה קופץ. לא, אבל משהו פה לא בסדר, זה קופץ. אוקיי. הגיעה עד לקפטון, 13 שנים רצוף, היא כל שנה יצאה באותו שבוע, הגיעה לאותו עץ בקפטון, עשינו סרט עם הגרמנים, ואתם יודעים, יש מושג שנקרא מוח ציפור, שאני כל פעם לוקח אותו אישית. הם יודעים, שמים אותנו בכיס הקטן. היא נבטה מעץ בגרמניה לעץ לקפטאון, ואני לא יודע מה קורה פה, נראה, אני מקווה שאולי זה יעבוד. ותראו עכשיו פה בדקה סיכום של 20 שנה של 200 חסידות. החסידות ממערב גרמניה, הן נמנעות מלעוף מעל הים התיכון. כל מערב גרמניה עפה לגיברלטר, ומשם למערב אפריקה, וכל החסידות ממזרח גרמניה, רוב האוכלוסייה, באה מעלינו וממשיכה עד לקפטאון. כל נקודה זה חסידה ממושדרת. שוב, בדקה אחת, סיכום של שני עשורים. אתם רואים, הם ממשיכים לאורך השבר הסורי-אפריקאי עד לקפטאון. ואחר כך הם עושים את כל הדרך בחזרה. אז כמובן שהתלמידים יכולים לעקוב אונליין אחרי הציבורים, זה כמובן משהו בליגה אחרת לחלוטין. וזה היה מחקר שפרץ דרך עם הסיפור של לוויינים. אחר כך סטודנט אחר, גלעד פרידמן, שעשה אצלי ואצל עידו יצחקי דוקטורט, עקב אחרי אוכלוסיות של חבייאים ועקבים מתים בשפלת יהודה, ששם יש 70 זוג טריטוריות של חבייאים ו-30 זוג טריטוריות של עקבים, שזה משהו מאוד מיוחד. ובעקבות המחקר, שלא ניכנס אליו עכשיו, אתם פה את גלעד עם המשדר הלוויין, שכל דקה קיבלנו את הנתונים של איפה הם עפים. אנחנו עם האתר אינטרנט שמנו מקרן הדוכיפת 250 אלף שקל כדי בקן של עקב ובקן של חבעי, והייתה לנו התלבטות גדולה, דורון הוא יושב ראש הקרן, לשים רבע מיליון שקל על שתי מצלמות high definition, אולי זה מוגזם. והסיפור המוטרף היה שנכנסו לנו בשנה שעברה 5 מיליון איש לאתר הזה, גם מהעולם וגם מהארץ, ואני קיבלתי הרבה שדרים מאנשי הייטק שאמרו, יוסי, אתה גורם להפתלה במשק. בהרבה מקומות שמו מוניטור, וכשהם ראו את החיוואי באים לך, שוצרים את העבודה, צריכים לראות מה עושה החיוואי. וכאן אני, מכיוון שזה היה גם במצלמת אינפרארד בלילה, אתם תראו פה את הקן של העקב האיטי, ותראה, תראו שאורח בא ומנסה לגנוב גוזל מהקן. האמא נפלה מהקן, עלתה שוב, האורח הזה לא מוותר, הכל בשידור ישיר. וכשאנשים רואים, ובעיקר תלמידים, רואים את הדברים האלה בשידור ישיר, חיים יקן, זה פשוט עובד בצורה בלתי רגילה. זה פרויקט שלשמחתי הוא בשיתוף מלא עם רשות הטבע והגנים וקרן הדוכיפת, וזה עובד יפה מאוד. השנה היה גם בקן של תנשמת ובקן של ציסים, ואתם יכולים לראות את הנתונים. עוד נושא שרציתי להדגיש, הסיפור הזה שכבר הזכירו, התנשמות. זה סיפור שהתחלנו אותו בארץ, זוג של תנשמות, היה בעיות קשות מאוד של הרעלות, עדיין יש בעיות ואי אפשר להיכנס לזה כרגע כי הזמן לא זה, אבל זוג תנשמות אוכל בין 2,000 ל-6,000 מכרסמים בשנה. ולכן מה שעשינו, התחלנו להקים, ברגע שהגורם המקביל לתנשמות זה מקורמות כינון, והתחלנו לבנות תיבות כינון כאלה בשדות החקלאים. זה התחיל בשדה אליהו, אחר כך עבר לכל הארץ, והיתרון הגדול שהתנשמות, כמו במשפחות החרדיות, בשנים שיש מספיק מכרסמים, בין 7 ל-12 גזונים בקן. ואם תשאלו את התנשמות מה דעתם על הכנס הזה, אם זה יעבוד, אבל הן נחמדות, אתם תדעו. אז התחלנו את זה ב-83, בהתחלה בקיבוץ שדה אליהו, אחר כך קרן הדוכיפת הצליחה לחבר 3 משרדים ממשלתיים, את המשרד החקלאות שהוא היה עם משרד המוביל, עם האגף להגנת הצומח, ונמצא פה, אני לא יודע אם הוא נמצא, יואב מוטרו, שהוא פה, הוא איש הקשר, חכו תכף, תמחיאות כפיים אחרי שמה שאני אגיד לכם. המשרד להגנת הסביבה ששי אביטל האלוף היה השותף, והמשרד לשיתוף פעולה אזורי. לצערנו בשלוש שנים האחרונות המשרד להגנת הסביבה החליט, אתם רואים, שמתי עליו איקס, אין להם 50,000 לשים לפרויקט, הם היו צריכים להוביל. לשמחתי הם לא נתנו את הכסף, אני אגיד לכם למה.
הלכתי לפרופסור עבד גרש, שהוא מנהל האגף להגנת הצומח עם יואב, אמרתי לו, תשמע, איכות הסביבה מפשלים, בוא תשים את הכסף במקומה. הוא אמר, אני אשים לך פי שלוש. אז שהם ימשיכו עליי לפשל, ומשרד החקלאות ייתנו את הכסף הזה. יחד איתם יש לנו קרנות בינלאומיות שמחוברות לעניין הזה, ואנחנו היום עלינו, מהרגע שזה הפך לפרויקט לאומי ב-2008, עלינו מ-700 תיבות ל-3,500 תיבות היום. זה עובד יפה מאוד. אני חושב שההצלחה של הפרויקט הייתה לא רק בהשתלת תיבות כינון, אלא עשינו קמפיין גדול עם החקלאים, עם התלמידים, עם ניטור התיבות ועם חינוך והסברה, וזה עבד יפה מאוד. ואז הלכנו לירדנים, הגנרל מנסור אבו ראשד שהיה בחוזה השלום, הוא זה שחתם יחד עם ברוך שפיגל, והנה אתם רואים אותו מחזיק תנשמת, מחייך, ולראות שורה של חקלאים ירדנים ופלסטינאים מחזיקים תנשמות ונהנים, זה עובד יפה מאוד. לקוח, אז זה התחיל ב-83, היום זה פרויקט אזורי, אנחנו חיברנו עכשיו גם את הקפריסאים ואת הטורקים, ובעוד 4 חודשים יש לנו סמינר בירדן, שיגיעו לשם מרוקאים, מצרים ואלג'יראים, כך שזה הולך ומתרחב באגן הים התיכון. הסיפור העיקרי הוא לא רק הסיפור הסביבתי, אלא עוד פעם, זה מחבר בין אנשים, people to people. אתם רואים פה חקלאי ישראלי וחקלאים ירדנים ופלסטינאים נהנים מהתמרים של טירת צבי. אני הייתי בגרעין של טירת צבי, אז היה קל להביא אותו שיביא תמרים בחינם לירדנים. ואתם רואים בסוף, בחלק מהסמינרים האלה, פתאום פלסטינאים, ירדנים וישראלים רוקדים ביחד. אז לסיפור של התנשמת יש את הכוח. ולפעמים יש סיפורים מטורפים, למשל כאן אתם יכולים לראות זוג תנשמות במעוז חיים, עכשיו זה כבר הזוג הרביעי שהזכר הוא ישראלי והנקבה ירדנית. ועשיתי לפני 3 שנים הרצאה לכמה שרים ממשלתיים, ושר הדתות שאל אותי, אז מה הגוזלים, מוסלמים או יהודים? כאילו ש... אבל זה מה שקורה. והשיא של השיאים, פקח של רשות שמורות הטבע, עזרא חדד, מצא לפני 3 או 4 שנים, כן, בבור מים של... זכר עם שתי נקבות, ביגמיה. פעם ראשונה בעולם בדקנו בספרות, ביגמיה עם שתי נקבות הצליחו להטיל 20 ביצים ו-17 גוזלים פרחו מהקן. זה שיא עולמי, ולפני חודשיים קיבלתי מייל מאיזה פרופסור בגרמניה, אומר, למה לדעתך דווקא זה התחיל בישראל? אמרתי לו, אין לי ספק, מסביב לקיבוץ גלון, איפה שהבור מים, יש המון בדואים, למדו משהו מהבדואים. וכך אנחנו עוקבים אחריהם, מטבעים אותם. לפני שנתיים או שנה וחצי, רצינו לבוא עם המסר הזה של ציפורים מביאות שלום במזרח התיכון, ושכנענו את הנהלת דבוס יחד עם הנשיא לשעבר שמעון פרס לעשות שם אירוע. יוסי ורדי, שהוא חבר שלי, כל הזמן טחן לי במוח, יוסי, אל תלך לשם, יהיה ביזיון, מילא אתה תיפול, זה בסדר, אתה לא יכול להביא נשיא מדינה של העבר שמעון פרס ששם בא כל שנה, הוא יישאר שם לבד איתך, אף אחד לא יגיע. אבל הוא בא והיה שם מצוין, וזה הולך. עוד נושא, עשינו ב-60 שנה למדינה את הסיפור של בחירת הציפור הלאומית. כמו שאתם יודעים, לא הייתה פה ציפור לאומית, מכיוון שהזמן בורח, אני רץ קצת מהר. עשינו את זה ב-4,000 בתי ספר, 9,000 גני ילדים. עשינו אירוע גדול בקריה, יש 14 יחידות בצבא שקרויות את שם ציפורים. כל יחידה הייתה צריכה להציג את הציפור שלה. היה אז גבי אשכנזי, אמיר אשל היה אז ראש אג"ת, הבאנו את אהוד ברק. אתמול ראיתם איך הוא ישב עם האיל בפריזר, מדהים. כשהוא דיבר שם, מדהים. ואחר כך הלכנו לציפי לבני, כי שרת החוץ, ציפורה זה שם מחייב. כל אחד במדינה הצביע, בספארי ברמת גן, בגן החיות התנ"כי בירושלים, ובסופו של, ומי שעזר לי זה מוטי קירשנבאום זיכרונו לברכה, בגלל שהוא מאוד אוהב ציפורים, עשה איתנו הרבה תוכניות. שכנעתי אותו ללכת ל10 סלבריטיז, כל סלבריטי בחר ציפור אחת, ואז אם אני לא הייתי יושב לידו לא הייתי מאמין, אבל צריך לחשוב מחוץ לקופסה. הוא הלך למולי שפיר, אתם מכירים אותו, היה להם בכל יום שישי תוכנית. אמר להם, אני ישבתי על ידו, אומר לו, מולי, אתה חייב לעזור לחבר שלי יוסי לשם, עכשיו חודשיים עד התחרות אצל שמעון פרס, אתה מדבר על אחת הציפורים. הוא אומר, אני לא מבין כלום בציפורים, מה אתה? הוא אומר, אתה לא צריך להבין כלום. אתה מבין בספורט, אתה אוהד של הפועל תל אביב, הצבע של הפועל תל אביב אדום, אתה מדבר על הבאז האדום. אתה שונא את בית"ר ירושלים, שהצבע שלהם שחור וצהוב, זה הבולבול, שיש לו טוסיק צהוב וראש שחור. ומולי שפירא חודשיים ירד על הבולבול והילל את הבאז האדום. אז ככה זה עובד. ובסוף בחרו בדוכיפת 1,100,000 איש, וזה זכה לפרס של איגוד המכרסמים של הקמפיין הכי מוצלח בשנה הזאת. עכשיו אנחנו עובדים עם הסיסים, שזה גם פרויקט גדול, כי ציפורים עירוניות. לקחנו את הרמטכ"ל לשחרר סיס. בכותל יש 88 זוגות של סיסים,
אנחנו כבר 5 שנים כל שנה יש טקס עם רב הכותל לברך את הסיסים, מאז בית המקדש זה לא היה. אז כמו שאני אומר, צריך לדעת לעשות. עכשיו מה הבעיה? הרשות משקיעה הרבה מאמצים, ואנחנו בחברת חשמל, המספר מ-1,000 זוגות נשארים, נשארו רק 37 זוגות מקננים. אנחנו עכשיו, ועכשיו היינו על הפרק, בתל פארס רוצים להקים טורבינות רוח. אז מצד אחד רוצים אנרגיה חילופית, מצד שני הנתונים מספרד ומקומות אחרים, זה משחטה לנשארים. וקרוב מאוד לשם, יושב פה שקדי שהיה איתי בישיבה הזאת, לא מבינים. אביגדור יצחקי, ניסינו להסביר לו מה, אני בעד הנשרים, אבל קיבל החלטה נגד הנשרים. אז כמו שהצלחנו עם כל אמריקה בערבה, אנחנו נצליח גם פה, אני בטוח. ואנחנו לא נגד אנרגיה חיופית. ואנחנו רוצים השנה, ב-70 שנה למדינה, לעשות קמפיין גדול, משיבים את הנשר המקראי לנופי התנ"ך. ולעשות קמפיין מאוד גדול. אני כבר הצלחתי להתחבר למפכ"ל המשטרה בעניין. מני יצחקי מתברר, ראש אגף החקירות, שלא תדעו, מתברר שב-1976 הוא עבד שנה בחוגי סיור בחברה להגנת הטבע, מיד התגייס. ויינשטיין, שהיה היועץ המשפטי לממשלה, היינו אצל רז נזרי, הוא אמר לי, יוסי, לך לוויינשטיין, כי אני אומר לך, אז אל תפיצו, הוא אוהב חיות יותר מבני אדם. אז הלכנו אליו. ונועם טיבון, האלוף נועם טיבון, גם הסכים להתחבר, ואני מקווה שנצליח. עושים הרבה מאוד פעילויות חינוכיות עם ילדים, אתם רואים שיראו את עמותת כנפיים של הנשר, לוקחים אותם לשדה וכולי וכולי, זה עובד יפה מאוד. אז כמו שאמרתי, אם מדברים ללב, אנחנו עכשיו עשינו לפני חודשיים בעצם סמינר עם 30 ציירי טופ מכל העולם. טוביה קורץ עשה ציור תשתית של ים המלח, והיינו בירדן והיינו בישראל, והם עשו פוסטר גדול של לראות שים המלח חי. אנחנו רוצים לעזור לשימור ים המלח בעזרת אומנות, והנה כבר יש לנו 300 ציורים של ציירים שיציירו בים המלח מהטופ שבטופ. אנחנו נוציא ספר, סרט, תערוכה ניידת וכדומה, גם בירדן וגם אצלנו. אתם אומרים, מדי פעם אנחנו מכניסים איזה יונק או זוחל, שלא תגידו שאנחנו מדברים רק על ציפורים. עשינו קונצרט גדול עם צחי הנגבי שנתן את המימון לפרויקט הזה, ועם דורון אלמוג, ועם פול וינטר כמובן, ושהיינו בירדן, 120 סטודנטים ירדנים, תלמידים, באו להצטרף לציירים, אחר כך היינו בשמורת עין גדי, ובא אוטובוס של פלסטינאים ביריחו, ואוטובוס של בדואים מחורה, ואוטובוס מהמועצה המקומית, ובית ספר גוונים, איפה אביבה, שזה הבית ספר המצטיין של המדע וטכנולוגיה, ואתם רואים בסוף כל התלמידים עשו save the DLC, וזה עובד. דבר אחרון, ואני אסיים עוד 3 דקות עם 3 סרטונים, הסיפור של דקה, אבל זה לדעתי הסיפור הכי חשוב שלנו כרגע, שזה צבא הגנה לטבע, מפקדים לוקחים אחריות על סביבתם. הצלחנו לשכנע את סגן הרמטכ"ל דאז, שעכשיו הרמטכ"ל גדי אשכנזי, שהוא פשוט משכמו... אמרתי. גדי איזנקוט כמובן, אני מתנצל, שהוא באמת משכמו ומעלה, ואמרנו כך את הנושא הזה, אנחנו מביאים ממשה ינאי 15 מיליון שקל ל10 שנים. אתה לא שם אגורה, וכל מפקד בצבא שלוקח אחריות על הסביבה מקבל מאיתנו 100,000 שקל. התחלנו עם פרויקט בפלמחים, אחר כך הייתה בעיה קשה מאוד, בבסיס לחית, בבף לחית של שריפות, 15,000 דונם נשרפו, כולל 12 קינים של עקבים וחבייים. ואז מה שעשינו, עשינו שם תוכנית שלמה, והנה תוך 2 שנים, בשיתוף כמובן עם רשות הטבע והגנים, המספר השריפות ירדו בצורה דרסטית, וממיזם אחד שהתחלנו בפלמחים ב-2013, השנה יש 39 מיזמים, ואם הכל מסתדר, ב-2018 אנחנו 50 מיזמים. היעד היה להגיע ב-2020 ל-50, עברנו את הקו, עכשיו בינתיים ראש התל, אהרון חליבה, שם 1.2 מיליון מכספו, קרן קיימת בשנה הבאה מצטרפת ושמה 1.2 מיליון, עוד אין חוזה, אבל עכשיו אני הכנסתי רשמית, אז הם כבר יתנו את הכסף, ואנחנו מקווים וה-Friends of IDF שדורון עוזר לנו, בסוף הכל ילך. עכשיו, איך זה עובד? בגלל שהרמטכ"ל הוא באמת משכמו ומעלה, לפני שנה לקחנו את כל המטה הכללי לבף לחיש כדי לראות את הפתרון, הרמטכ"ל קיבל לשחרר חבייאי, אבל בצבא כמו הצבא, הוא הרב אלוף, הוא הייתה מקבלת הציפור הכי גדולה. הסגן שלו, יאיר גולן, קיבל עיית צרעים, ראש התל, שהוא יותר נמוך, קיבל דיה שחורה, וכל האלופים שחררו בזים מצויים. אז זה, ככה זה עובד, מה לעשות? ולסיכום, לפני 3 הסרטונים הקצרים, השאלה איך רוצים לראות את המזרח התיכון, האם רוצים לראות אותו ככה, או אנחנו רוצים לראות אותו ככה, של שיתוף פעולה אזורי. אני מאמין שאנחנו רוצים לראות אותו בשיתוף פעולה, ואני רוצה לראות לכם עוד דקה, שתראו איך שזה עובד. יש פה, אתם יודעים, כל שנה את כנס הרצליה, וקונסול ישראל בניו יורק,
דור אהרוני, שעכשיו הוא פרופסור ב-NYU, הוא עשה ברנדינג, הוא עשה תוכנית במשרד החוץ, אני תכף אראה אם זה יעבוד, אם זה לא יעבוד אני אעזוב את זה. בקיצור, הוא נתן פה הרצאה. So, it gives me great pleasure to introduce our panelists today. To my left, Mr. Eyal Arad, who I'm sure you're familiar with, chairman and founding partner of Euro RSCG Israel Group, and Mr. Ido Aharoni from the Foreign Ministry of Israel, head of the brand management team, Dr. Joseph Joffe of Die Zeit and fellow in senior fellow of the Hoover Institute. The internet, and by that you create a holistic personality of a place. You're making, let me give you one example before I finish. I'm sure you've heard of Yossi Leshem. Yossi Leshem of Tel Aviv University is a perfect example of what we're talking about. Here's a guy who created his own niche markets. It's about bird migration and air safety. He has hundreds of thousands of people. He communicates. He couldn't care less about their position vis-a-vis the conflict. His audience cares about Israel, is able to relate to Israel because Israel is relevant to their lives. We can do the same thing in 1,500 different areas, thus improving Israel's performance and definitely creating הסיפור הוא שהוא באמת נשאר לשכנע אנשים, הוא עשה תוכנית למשרד החוץ שנקראת ברנדינג ישראל, שיגידו את הדברים החיוביים על ישראל. המסר העיקרי, בשיתופי פעולה אנחנו נצליח, אין לי ספק בכך, ואז אפילו לא אפשר לדוג בכביש ראשי, אבל צעירות מפוקסים. Our public bank is presently not open because it is closed, manager, אתם יודעים. ומה שאני אסיים בדקה האחרונה, היו לי שתי דקות, דקה ובזה גמרנו. אז נתנו קמפיין מאוד גדול על הציפור הלאומית, זה אחר כך היה גם בקולברט ריפור בארצות הברית, ואני אסיים ככה בשביל האווירה הטובה של הכנס, בסרטון ששוב אני מקווה שהוא יבוא, של ארץ נהדרת. השבוע כן, מקסים באמת. השבוע כולנו קראנו בעיתון שכחלק מחגיגות ה-60 הוחלט להכריז על הציפור הלאומית של ישראל, ושנשקלו בין השאר הסקסק, הבולבול והבז הארץ ישראלי. אולי את יכולה לעדכן אותנו? מי ניצח? הפרגית. סליחה? סליחה, זה העוף שהישראלים הכי אוהבים. לגמר האמת הגיעו הפרגית והשניצל. אבל לא יכולתי לבחור בשניצל כי הוא הומצא בווינה. יפה. אז שהיוונים יבחרו בו, מוח. חברים, רק לסיכום להראות לכם עוד זה וגמרנו. לפני שלושה שבועות, אתם יודעים, יש עיתון שנקרא מקור ראשון. ולפני שלושה שבועות הייתה כתבה של 7 עמודים, שהכותרת של הקן השלום, הישראלים סיפקו תיבות לכינון גוזלים. בקיצור, אם בעיתון, שכמו שאתם יודעים, שוב, אני מקווה שבנט עשה כאשר לא שומעים, זה עיתון של ימניים ושל מתנחלים. ואם פה כתבת מפתח עם בשאר, מדברים על התנשמות עם הירדן, עם סימן שהצלחנו. תודה רבה. תודה רבה ליוסי על ההרצאה המופלאה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה, אבל יש לי הודעה לפני כן. חלק מכם אולי לא יודע, אבל מחר האוגדה מוציאה סיור בהדרכתו של גדעון אשל. נשארו 5 מקומות על האוטובוס, אז כל הקודם זוכה צריך לפנות לעדי, נכון? או לנטע. הסיור יוצא 7:30 מתחנת הרכבת בהרצליה. והכותרת של הסיור, סיור בעקבות ההשפעות הסביבתיות של גידול מזון מן החי, המשך ישיר להרצאה הנהדרת של גדעון. נבקר בעין השופט, בנווה יער, קיבוץ שער העמקים, פארק רמת הנדיב, חזרה באזור 6. שיהיה לכם המשך כנס נהדר, תודה רבה לכם.